אתם איתנו, ערוץ 20, משאל עם כמו בכל יום, אנחנו רוצים לדעת מה העם חושב, לא אלה שמדברים על העם, אלא עם העם. לא בסוקרים ולא במתווכים ולא בפרשנים. אנחנו מדברים עם העם, ממש שומעים את פעימות ליבו, והפעם כמובן הבחירות שמתקרבות עוד יום ועוד יום ועוד יום. אנחנו רוצים לדעת מה מצביעים, מה הולך להיות, אנחנו גם משתגעים, מתים מסקרנות. אז הנה כאן בתל אביב, נחלת בנימין, מקום חדש, השבוע לא היינו בו עוד היום, אז בואו נתחיל לשאול אותם, מה הם מצביעים כאן בתל אביב? מה הלך הרוח? משאל עם, מתחילים. אנחנו מתחילים משאל עם, מה יקרה בעם? והנה חברים שלי, מה שלומכם חבריי? לא, אבל תדעי, שמר, מה שמך? שמר, אין לך שם? שקלין, מה תצביע בחירות? מה מצביעים? מה מצביעים? עדיין לא החלטתי. באמת, אני לא מאמין לך. באמת שכן. באמת לא יודעת? טוב, מה שלומך? טוב, תודה. מה שלומך? דפנה. מה נצביע בבחירות? אני לא יודע מה נצביע. כנראה מרב מיכאלי, כי יהיה איזשהו אור. אור נשי, חדש, רענן. שאפשר לסמוך על המילה שלה. אז עבודה. כנראה. יפה, ביתך מסכימה אל הדבר הזה? מה את אומרת? כן. טוב, אנשים. זה חדש. הקימה את המפלגה לדחייה. בהחלט. כל הכבוד, תודה רבה לך. תודה לפוליטיקה. אמן ואמן ואמן. שלום! מה שלומכם? מה שמך? אסור לגעת בך. לא, אני לא נוגע בך. לא, אני בסדר. מה שמך? מה אתה? שמך. מינה. מינה, מה את תצביעי בבחירות? אנחנו לא מצביעים. לא מצביעים. מה זאת אומרת? לא מצביעים. גם את לא? מצביעה. מה שמך? רננה. מה תצביעי? ביבי. למה? ככה. את צריכה להעליב. לא, זה לא אישי. לא קשור לזה. למה? כי אני חושב שהוא עשה עבודה נהדרת. מה את... הבא, את לא מצביעה. ולמה? מינה, את לא אומרת... למה? אני לא... בכלל, אין. אף פעם לא הצבענו. אתם נגד הדבר הזה. נגד הפורמט הזה. כן, תעזוב, אל תעזב, אני לא... טוב, טוב, תכנסי עליי. מה שמך? רננה. רננה אמרה ביבי, זה אז... מכל הקבוצה יש לנו רק ביבי אחד. כי אני ירושלמית, אני לא מכאן. אבל פה, מישהי מכאן לא מצביע ביבי? מישהי מכאן לא מצביע ביבי? לא, יש פה שמאלנים. כי את רומזת שמינה... את רומזת שמינה שמאלנית? לא, מינה גם מהאזור שלי. אז מה, למה, אז למה אתה שמח? מאזור ירושלים זה ביבי. אזור המרכז זה כבר מרץ ו... זו האמת. טוב, בסדר, אם את אומרת. אבל יש ביבי אחד בכל הבלגן הזה, אני רואה. יש ביבי אחד. טוב, מינה מהשטחים. כן, אז סמוטריץ'? מה נשמע? תעזוב, זה לא, אני לא... לא כדאי לך. יש לך כאן את כל האלו, רוק ביבי, לך עליהם. תעזוב אותן. את דיברתי אפשר עכשיו, עשית פה גם חיקוי. כן, אז תעזוב, זה לא... כן, לא, בלי מגע פיזי רק. תודה רבה לכם מעומק הלב. יפה, אז תודי, תעצור. שמך בישראל? דניאל. דניאל, מה הולכים? למי הולכים להצביע בחירות? עדיין לא יודע. אתה לי כיוון, בוא נתחבט ביחד. עדיין לא יודע. גם אני לא יודע, אבל בוא נחפה, מה? הכל פתוח? בוא נשאל את השאלה, למי אתה מאמין? אני, אסור לי להגיד כלום, כי אני אשתי לא מרשה לי, אבל מי אתה אומר? אני לא יודע. רגע, סמוטריץ' אתה מוכן? אין לי בעיה. איימן עודה, אתה מוכן? לא. בוא נתחיל לקצר. אז הורדנו את כל העודה ומרץ ועבודה. מתחיל להגיע משר ואילך. מה עם לפיד? לא. בוא נגיד נחלק את זה ב3. יאללה, קדימה. נלך לדרך האלימינציה. יפה. ש"ס, ליכוד או סמוטריץ'? ש"ס, ליכוד או סמוטריץ'? אז זה, תן לי, אז מה? ש"ס, אתה רוצה ש"ס? אין לי בעיה, כן. אז או סמוטריץ' או ש"ס או ליכוד. נכון. תן לי רק בשביל השעשון עכשיו החלטה ואני אמשיך איתך הלאה. ש"ס. סגרנו. למה ש"ס? הדעה שלי... מבית דתי? מבית מסורתי, אבל אני חושב שהם היחידים שבאמת, באמת, באמת הולכים אחרי הקהל מצביעים שלהם. שבאמת עושים בשבילם משהו. אז אמרנו ש"ס סופי. כן. אמרנו, סגרתי איתך, לא מבקר לך יותר. אני מסכים איתך. תודה רבה, אדוני, סליחה. לפני שאתה ממשיך... לא, רק שמך, יש לך שם? אודי. אודי? אתה חשבת כבר מה אתה הולך להצביע בבחירות? מה הולכים להצביע בבחירות? מה הולכים? להצביע בבחירות. יהיה צמוד. כן, לא, אבל מה תצביע? אני... אין אף אחד נורמלי, חוץ מביבי, שהוא לא... הכי מה... זה אז ביבי. כל הבלגן אז ביבי. הרע במיעוטו. הרע במיעוטו. הרע במיעוטו. אבל אני חושב שיש סיכוי ללפיד. אז מה אתה... לא אכפת לי מה עשית, אתה לא עכשיו... ללפיד, שאני... אתה, מה אתה? לפיד. עברת עכשיו ביבי ללפיד? אתה מהיר? לא הספקתי לעקוב אחריך. אז לפני דקה הצבעת ביבי, עכשיו אתה מצביע לפיד.
אין בעיה, אין תחלופה. אמרת אין תחלופה לביבי. כי הוא זה בן אדם היחידי. ביבי או לפיד? כיוון לפיד. כיוון לפיד אבל מצביע ביבי. כן. אוקיי. אתה בכיוון של לפיד אבל מצביע ביבי. אני כיוון אשתי מצביע לאשתי. כל הכבוד צדיק, אתה איש טוב. תודה רבה לך. תומר, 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 שנייה, אדוני. תומר, תומר, חיכיתי לך כל היום, תומר, זה יפה. מה שמך? תומר. תומר, מה תצביע בבחירות? אמרת לך, בחתול שלי. מה? בחתול, כבר דיברנו על זה. די, תומר, בוא, תומר, אני אדם מבוגר כבר, אני צריך את הבית, מה מצביעים? האמת שכבר התבגרת, אבל לטובה. תגיד לי, מה מצביעים? מי הולך להצביע? אני פה. פתק לבן, פתק לבן? גם לא, אני פה בעבודה. לא תצביע כלום? לא. למה? אין לי במי. אמא שלו? הלו, פאק, מה שלומך? כפרה עלייך. מה שמך? מינו. מינו, מה תצביעי בבחירות? בינתיים לא החלטתי. אבל מה תחליטי? לא יודעת, באמת. מה החלטת בעבר לפני שנה? ביבי. למה ביבי? אהבתי אותו. עכשיו כבר לא אוהבת? עכשיו לא. אז מי תצביעי? לא יודעת, אני צריכה לחשוב פעמיים. בוא נחשוב ביחד. לא יודעת, תחשוב. אפשר לעזור לך לחשוב? לא, כל כך מהר אני לא חושבת. אני אעזור עכשיו, אני יש לי, אתן לך את זה קצר. יש לנו את האופציה של שר. כן. בנט. אולי בנט. או, את רואה שעזרתי לך? למה בנט? אני יודעת, נראה. לא 100% בנט, אני אחשוב. אבל למה בנט? למה הכיוון בנט? אני לא יודעת באמת, המצב לא נראה כל כך טוב. לא? לא. מה קרה? מקווים שיהיה בסדר. מה קרה? למה לא בסדר? למה לא טוב? מה קרה? עד עכשיו היה בסדר. מה נהיה פתאום? הייתי מאוצה. מה קרה? עכשיו אני לא מאוצה כל כך. מה קרה? תגידי מה קרה. יש דברים שאנשים, אני יודעת, פה, שם. מה? פה הבעיה שלנו, שאנחנו באנו לארץ לפני 50 שנה, היה בעיה כזה, היו אומרים פרסים, עיראקים, מרוקאים, אחר כך התחילו עם מזרחים, ספרדים, אשכנזים, עכשיו אומרים דתיים, ימינים, שמאלנים, כל הדברים האלה זה יותר מדי. אז אני צריכה לחשוב כמה פעמים לראות מה טוב ומה לא טוב בשביל המדינה שלנו. בנט, ימין נראה הוא, אני לא אמרתי שהוא בן אדם לא טוב, הוא בן אדם מקסים, הוא עשה דברים מאוד מאוד טובים, ביבי. שבאמת, באמת הוא עשה דברים מאוד טובים. אז מה קרה, ביבי? למה לא, ביבי? מה קרה? לא יודעת. מה היא שינה דעת שלך? לא, אני לא יודעת. לא שינה. את עכשיו אומרת לא, ביבי, משהו שינה? אני אמרתי, אני עוד לא החלטתי מי. אמרת לי בנט מקודם. לא, אני לא אמרתי. אמרת בנט, מה זאת אומרת? אני אמרתי, יכול להיות. אני לא אמרתי 100% בנט. אני אמרתי, אני צריכה להחליט. מתי תחליטי? יש זמן. צ'ימיגי, זה עוד שבועיים. עוד שבועיים, בסדר? אתה יודע מה מחכה לך עוד שעה? לא. גם אני לא יודע. מה, אז את תתחיל לרגע האחרון, תעברי ככה לקלפי בדה שנייה האחרונה? בדיוק, בדיוק. בסוף תעשי לי ביבי. ביבי. יכול להיות שיהיה אפילו עוד פעם בחירות החמישית. בחמישי? יהיה עוד פעם בחירות. למה? לא יודעת. עם מה שאנחנו מתקדמים ככה, אתה תראה שיהיה גם כן חמישית ושישית. חכה. תומר זה בן שלך? כן. ומה, מה ממש לא, הוא בסדר, ילד טוב? בסדר גמור, מצוין, נשמה טובה. הוא אומר לי, אני לא מצביע בכלל, לא הולך. למה נכון? תשמע, הוא צודק, אנחנו לא מצביעים. הוא צודק, הוא לא מצביע בכלל! צודק. מה צודק? הוא צודק. הוא אומר, אני לא הולך להצביע בכלל, אני שם פתק לבן. נכון. אבל למה נכון? למה נכון? תשמע. זה לא יפה. אנחנו ברגע האחרון, אנחנו נחליט מה אנחנו צריכים לעשות. אנחנו נעשה. גם תומר, את תקחי תומר להצביע? אני אקח. את מבטיחה לי שהוא יצביע? אני מבטיחה. תומר, אתה הולך להצביע, היא הבטיחה שאתה מצביע איתה. בשיניים, באוזניים היא תיקח אותך. ברגע האחרון. ברגע האחרון. את מוטיקה. אוקיי. תודה רבה, תודה רבה. מה שלומך, יקירי? מעניינים. מה שמך? אני נועם. נועם זה שם הכי יפה שיש בעולם. אני לא אוהב את השם הזה, את האמת. אני אומר לך שהבן שלנו קוראים לו נועם. עזוב רגע את השם שלך, תגיד לי מה אתה תצביע בבחירות. וואי, זו שאלה טובה. אני יודע, אני שואל את השאלות. שאל אותו קודם כל, ואז. הוא אחריך, הוא אחריך. אחרי שתגיד, הוא נשרף אחריך. אז הוא עתיק ממני, אבל. אל תעתיק, אל תעתיק, אל תעתיק! כן. אני לא יודע עדיין. נו, אל תעתיק, אתה עכשיו אתה רוצה, מעכב לי פה את כל היום. תן לי כיוון. כנראה שלפיד. למה לפיד?
אבל אתה נכנס איתי, אני לא יודע. רק למה? תגיד לי, למה אתה כועס עליי? למה לפיד? לא, אני לא כועס. אז למה לפיד? אין לי תשובה טובה להגיד. אתה זורק סתם לפיד, תגיד לפחות למה. אז למה אתה אומר לפיד? אני אגיד לך מה מאוד מדבר אליי, ואולי זה נשמע קצת נותק, אבל אני חושב שהוא שם על סדר היום משהו שאנשים לא מדברים עליו, וזה הנושא של מה שקורה עם העולם שלנו, מבחינת התחממות גלובלית, מבחינת... אין מה לעשות, זה משהו שאי אפשר להתעלם ממנו, ואנחנו מתעלמים מזה, וזה הולך להשפיע על כל העולם, עלינו ועל כולם, והוא היחיד שדיבר על זה. אז זה לפיד, בגלל הגלובלי. כן. יש קורונה, בלגן, זה... אתה מבין? לא, זה בינינו, אבל זה בינינו. אתה מבין למה שקורונה זה גם תוצר לוואי של זה? של איך ש... בסופו של דבר, של איך שאנחנו מתייחסים לסביבה שלנו. לא חשבתי על זה, לא חשבתי על זה בכלל. לא, אבל נשמע שאתה ציני. לא, אני לא חשבתי על זה בכלל, אני לא חשבתי. מה, איך שאני שקר? לא חשבתי שהקורונה קשורה למצב הגלובלי של הכדור. אוקיי. אתה אומר שזה בלפיד, הוא ידאג למצב האקולוגי. אני לא יודע, אבל הוא היחיד שדיבר על זה. אוקיי, אז בוא נגיד לפיד ונסגור את זה כבר. אוקיי. יאללה, גדול איתך, מה שלומך? איך מה שלומך? הלאה, נעים מאוד. מה שלומך? יובל. יובל. הוא אמר שאתה מעתיק ממנו, אז אל תעתיק. לא מעתיק. יובל, מה תצביע? אני מצביע מרץ. אבל שתי פתקים אני שם. למה שתיים? שלא יחשב. אז לבן. שתי פתקים. אתה רוצה לפסוד את עצמך מראש? בדיוק. למה? מרץ זה טוב. למה אתה רוצה להשאיר מרץ אחד? אין לי עוד עדיין זכות בחירה על זה. כמה אתה? 24. יש לך פסוד. אז למה מרץ, למה לפסול עם דווקא עם מרץ? יכול לשים כל דבר, רק שתי פתקים, זה מה שחשוב. למה דווקא מרץ? שים פעמיים ביבי למשל. פעמיים ביבי. פעמיים אבל. הצבעת מרץ פעם קודמת? לא. לא הצבעתי גם. הייתי בחול. פעם קודמת? גם הייתי בחול. מה, אתה עכשיו בחול, לא, זה כיף לך. ופעם קודמת? קודמת. אני אסע, כן. כן, אתה לא רוצה לחיות פה. לא, למה לא? פשוט שיש בחירות לא להיות כאן. זה ממש חשוב. כל הזמן, אבל... זה כל חצי שנה יש בחירות, אתה גם יהיה פעם חמישית עוד מעט, אתה יודע. כן, זה לא תלוי בי. לא תכלס. הבנתי. קיצור, אתה לא רוצה להצביע בגדול. לא, כשיהיה מישהו אני אצביע. אני לא יכול לספר כי שלא מרשה לי לספר, כי אז זה מגלה את הסודות של המשפחה שלנו. זה לא פייר, אנחנו סיפרנו. נכון, אבל אני שואל את השאלות, ואתה עונה לנו תשובות. זה בסדר גם פעם באה לך תוכנית, תשאל אותי שאלות, ואני אענה לך במפתח לך שלא אברח לך. אבל לפי זה תשובה יפה. לא צריך להתבייש בזה. לא, זה לא עניין של להתבייש, פשוט אין לי באמת, אין לי, קשה, כאילו, אנשים איבדו אמון, כאילו, במפלגות, במנהיגים, אתה רואה את זה? כאילו, באמת, אנשים אין, לא, אף אחד לא באמת יודע להגיד. כאילו, רואים את זה? אז אתה... שאלה זה. אבל שלחנו אבל לפיד בינתיים בלחש, כזה בשקט, אולי זה האופציה היחידה שיש. כן, זה... שוב פעם, אמרתי לך את הנימוק שלי, כזה. נימוק יפה. אוקיי. אז שכנעת אותי. סגרנו לפיד ופתק לבן. לא, שתי פתקים. לא, בלבנים אבל. לא, שתי פתקים של משהו, לא חשוב מה. של משהו, בינתיים מרץ. תודה רבה לכם, כל הכבוד לכם. אנחנו נחזיר את השאלות לפרסומות, ואז נשאל עוד שאלות וניקח עוד תשובות. בסוף נגיע עם תשובה סופית, עם שקלול של כל התוצאות של מה היה כאן באחוזים על כל מפלגה ומפלגה. באמת, אל תלכו לשום מקום, יהיה פה מאוד מעניין. יש פרסים גם בדיוק, פרסומות וחוזרים. אתם איתנו, אנחנו ממשיכים במשאל עם לגבי הבחירות. רוצים לדעת מה יהיה פה עוד כמה ימים, מה מצביעים? אמיתי, הנה זה בא, חבר'ה, הנה קודם כל יש פה חברה אחת שתגיד לכם, מה שלומך? בסדר. מה שמך? דניאל. דניאל, מה נצביע בבחירות? וואי, אין לי מושג. אין איזה כיוון, משהו? האמת שאני לא יודעת. בין איימן עודה לסמוטריץ', מה? אני לא מרגישה שיש מועמד שאני ממש רוצה, אז אני תצביע. עוד לא... תצביעי. אני אצביע. נראה לי שכן, למרות שזה מתיש כבר. גם אותי זה מתיש, אבל איזשהו כיוונון, סתם ככה, סתם? אני פשוט בעיקר חושבת שצריך לרענן את כל מה שקורה ולעשות איזשהו שינוי כדי לתת לדברים חדשים לצמוח. ואני עוד חושבת על זה, אין לי עוד איזושהי בחירה. רענון זה לפיד. אני לא יודעת להגיד, באמת, לא יודעת. אני עוד לא מרגישה שאני יודעת, ויש משהו שאני מספיק מאמינה בו. שהוא? שמישהו שאני באמת מאמינה שיכול להביא שינוי ולייצר כאן איזשהו משהו חדש. אז המישהו הזה זה רק שלוש אופציות, אם רוצים לא את זה שקיים. אני מסכימה. אז יש לך או את בנט, או את סער, או את לפיד. זה אנשים שעומדים, רוצים להחליף אותו. נכון.
נכון, מרגישה ש... לא יודעת, אני כרגע מרגישה שאני בכיוון שכן... לא יודעת, אני מרגישה שבנט פחות... מתאים? פחות מתאים בעיניי, ובכנות, את שאר המועמדים אני פחות נברתי לעומק. אז זה קצור, זה או שר או לפיד. נוטה לכיוון הזה, אבל אני לא באמת... עכשיו זה לא, אנחנו עושים, אנחנו מגיעים לתשובות שלך דרך האלימינציה, דרך מה לא, הגענו שהאופציות כרגע נשארו, הגיעו לגמר שר ולפיד. הגיעו לגמר שר ולפיד. את יושבי על זה עוד כמה ימים, תחשבי ואז תצביעי. לשעשון של היום, מה תגידי לנו רק איזו תשובה אחת? כי אני חייב תשובה אחת, כי לא יכול לתת גם שר וגם לפיד. איזו תשובה? תעשי אנדנדינו. רק לעכשיו. לפיד. לפיד נסגר! גמרנו. תודה רבה לך. תודה רבה. מה שמך? דניאל. דניאל, היא אמרה לי כבר. אתה חושב שלא תהיה כזה, אני עונה. דניאל, היא חברה שלי, עוברת פה, את גרה פה בתל אביב? אני גרה פה. מה את עושה? במה את עובדת? אני סטודנטית, ואני עובדת, אני מתכנתת. את מולטימדיה, אני אומר לך. אני מולטימדיה. גם לומדת, גם מתכנתת, גם מצביעה. משפחה, ילדים? לא, עוד לא. אוטוטו. בינתיים. נכון. דברים משתנים כל הזמן. גם אני פעם אמרתי שאני רווק, וזה נגמר הדבר הזה. נכון. תודה רבה לך, כל הכבוד. תודה רבה, יפה מאוד. הנה הגיעו החברים שלי, חיכיתי לכם כל היום. מה שמך? נו, אני לא דבר עברית. כמו תטפל? מוריס. מוריס, je m'appelle Oded. Oded. Comment ça va? Très bien. Enchanté. Et toi, ça va? Ça va bien. Et oui, l'électrique, vote, prirote, Bibi, alors? Bibi, c'est une grande histoire. Bibi? Je sais pas. Non? Je sais pas. Tu veux dire? Allez, l'ODR, je sais pas. Mais manira le khama. On est en français, continue. What you think? What I think is not enough. 13 years enough, no. Maybe enough. So Bennett? No. No, Sar? It's difficult this because the Sar is not Lapid. A little So quoi? I did not. This year I decide not voting. Not voting. Peut-être la vanne. Blanche. Blanche. Voilà. Non, je voudrais bien la vanne. I want la vanne. The problem is la vanne. La vanne, la vanne. Kellah, kellah. Non, la vanne, la vanne. Non, il est bien la vanne. It's good. That he's not not strong like So as Bibi. Bibi? Strong, mais No Bibi. Bibi il mec. Ah. Voilà. Sar? Maurice, Sar? Je lui ai dit la vérité. Non, vérité. Tu veux dire la vérité, ou mes remèdes. Tu veux dire la vérité, ou donner mes remèdes. Ah, il y a une kippa, hein, qu'on les mêmes. Kippa, de qui pas? De qui alors? Parti religieux. Comment? Parti religieux. Oui, oui, oui. Parti religieux. Non. Lama. Non, il y a Mataché, là, il y a Mostam. Là, ok, il y a Moussaïk, Matamir. Mais je l'aime. Moi, je ne peux pas parler. Comment tu t'appelles? Je ne peux pas parler parce que je suis Olé Hadash. Olé Hadash. Bibi. Je n'ai pas d'opinion. Bah, comment tu t'appelles? Mordechai. Mordechai, Bibi? Bibi, 1,000,000%. 1,000,000%, Bibi. Mordechai, Mazbi, Bibi, 1,000,000%. Pourquoi Bibi? Parce qu'il a des couilles. What is the couilles? Chones? De couilles. Ah, Vevos. Vevos. Et il est bon. Bon, oui, oui. Bon, pardon. Ouais, dis, mais... Là, où l'homme, Bibi, moi... Pourquoi là, Bibi, moi... Et Bibi, là, Bibi, Bibi. Bibi. Enough. 13 years. 13 years. Enough? Yes. Enough is enough. Pourquoi c'est enough? Et autre pomme. Another one, very, very... So, Sar? No. Lapide. Lapid, not good. Bennett. Non. Pourquoi Bennett, non? Il a kippa. Oh, la kippa. So, Merav Michaeli? Ah. Merav Michaeli. Fini, non. Là, chasse, kippa, non? Il y a du Torah. Smotrich, le Ben Gvir. Non? C'est peut-être la vanne? La vanne... Blanche, le blanche. Oui, pas mal. Pétek Lavan et Bibi. Bibi Pétek Lavan. D'Aberito. Parlez. Bien sûr. Bibi, parlez. Chaque fois, je lui dis. Chaque fois, fais-toi quoi. Fois. C'est intelligent. Il est intelligent. Intelligent. Bibi intelligent. Oui. Bibi intelligent. Maman. Il a
Je ne connais pas, nous ne connaissons pas. Tu ne connais pas Bibi intelligent. Il a de l'expérience. Il est un Nisayon. Expérience de Nisayon. Bibi, expérience. Expérience from where? Dans tout. L'expérience. Dans tout. Dans la chaim. Maslomecha. Maslomecha, ta. מה שמך? עמית. עמית, מה תצביע בבחירות? זה אני שמור לעצמי. תפסיק עם זה כבר, עם המשפטים החכמים האלה. מה, מה תצביע? לא, לא, זה אני שמור לעצמי. מה, זה סוד? למי אתה מצביע בבחירות? אני לא יכול להגיד לך. למה לא? כי אשתי לא מרשה לי. נו, אז גם שלי לא מרשה. יש לך אישה? כן. תוכיח, יש לך אישה. יש לי... צעיר. טוב, אני אדבר לאמא, זאת בת זוג שלך? לא, זאת אמא. אמא שלך? איזה אמא צעירה? בת כ תפסיקו עם זה, מה זה את לא יודעת? עוד כמה, יש עוד בחירות, את לא יודעת. שאלה טובה, אני באמת... בערך, תני לי כיוון, אני לא רוצה להגיד, תגיד לי בערך, בערך. זה מי איימן עודה לסמוטריץ', מה באמצע? לא, לא, אני באמצע. אז תגיד לי בערך! ארבע, תני לי ארבע אופציות. ארבע אופציות ואני הולך, ארבע. נו? לא יודעת. כלום, אין לך אפילו כיוון? לא יודעת. למה הוא לא מספר הבן שלך? הוא שומר על חשאיות. מה יש, מה, הוא איש ממשלה, הוא שבקניק, מה הוא שומר, מה? למה אנשים, זה בושה להגיד מה אתה מצביע? לא, זאת לא בושה. תגידי. אני באמת לא יודעת. אבל יש לך בטח אופציה, יש לך שלוש אופציות. בטח, את אומרת, או שר או לפיד או מרב מיכאלי. שר יכול להיות, לפיד לא. תגידי שר, אתה הלכת כל הזמן, תגידי, תגידי שר, מה את מתביישת? אני לא מתביישת. אז תגידי שר. אז למה שר? בטח לא ביבי. אז למה שר? למה תגידי, תגידי למה שר? אני יותר מתחברת אליו. תגידי, את צריכה להתבייש בזה? תגידי, זה הרבה שר. בסדר, אבל, כי בגלל שאת מתחברת אליו זה שר? כאילו, גם הוא שר? אין לי מושג. אתה שר? אני לא יכול להגיד, אני עובד בבחירות. מה אתה עובד? איזה מפלגה? אני לא במפלגה מסוימת, אני מזכיר בבחירות. אסור לי להשתייך למפלגה מסוימת. אבל אתה שר כמו אמא שלך? אתה שר כמו אמא שלי? אני לא יכול להגיד לך מה אני. למה לא? שלא מרשה לי. זה ארבע אותיות. תגיד לי, שר, ביבי. אתה מבין? הוא נהיה כמוני. הוא מחכה אותי. אז אומרת שר, סגרנו שר, בסדר? כן. בסדר, את היית מחמדה מאוד. ויש לך ילד מקסים וחכם. יואו, אני לא מאמין, חיכיתי לכם כל היום, מה שלומכם? רגע, תעצרי, תעצרי. מה שמך? ברור שחיכיתי. יואו, איך אני אוהב את קריית שמונה. מה שמך? מיכל. מיכל, מה תצביעי בבחירות? חד משמעית, מרב מיכאלי. אתה בטוח שאתה רוצה לשדר את זה בערוץ הסיום? מה הבעיה? היא חברה טובה שלי. למה מרב מיכאלי? פרלמנטרית. אני שאלתי אותך, אז למה את מתערבת? למה התערבת? למה את מתערבת? היא כל הזמן מתערבת. למה מרב מיכאלי? חדי הייתה פרלמנטרית טובה עוד קודם. מישהי שאני מאמינה בעשייה שלה. הייתי מצביעה מפלגת העבודה, אולי כמעט בינתיים, היא הכי קרובה לאמת שלי. ומה שנשאר לי זה להיות קרובה לאמת שלי. היא צריכה לשדר את זה בבחירות, בתעמולה, היא צריכה לשדר את מה שאמרת עכשיו. אני יכולה לכתוב למה אתה באתי מקריית שמונה? אני חושב שהיא צריכה לראות את זה ושדר... מה שמך? נוגה. מה, כמה את? 11. אז את לא יכולה להצביע. לא. את גם אוהבת את מרב מיכאלי? כן. כי אמא שלך אוהבת אותה? כן. טוב, אז פעמיים מרב מיכאלי, אבל לא זו פעמיים כי היא לא מצביעה, אז פעם אחת מרב מיכאלי. נכון, תודה. יפה, תהנו מהחיים. תהנו מהחיים. כל הכבוד. לא, אני חבר של אמא. אני חבר טוב של אמא. מה שלומך? איך, תזכירי את שמך, אני לא זוכרת, תזכירי את שמך? אני שיר. שיר. שיר, מה תצביעי בבחירות? וואי, אני לא יודעת. אני... כיוון, מה, כיוון? שעת סמסטר עכשיו? לא, גם אני, גם אני יצאתי לחופשה. אני לא רוצה כל כך לחשוב. תקשיבי גם שיר, אני גם לא חושב על זה, ואין לי מושג, אבל בוא נחשוב ביחד כיוון רק. מי איימן עודה לסמוטריץ'? לא קראתי מצע או לא... לא, גם אני לא קראתי עוד מצע אחד אפילו. אני לא יודעת, באמת. מה, אופציה, אופציה, אופציה. תני לי ארבע אופציות. ארבע. לא אחד, ארבע. בנט, אולי... בנט או שר? אני לא יודע. שר זאת אופציה? שר אופציה? לא. ביבי זו אופציה? אתה תופס אותי באמת, וחופשת סיימת. אז בנט, תגידי בנט, אני לא יודע, בנט. בנט, ביבי... בנט, ביבי? אני לא יודעת, אני לא יודעת. אז או בנט או ביבי. בסדר, אני מקבל את התשובה. יכול להיות. את רואה, היה כזה קשה? עכשיו תגיד לי, אם בנט או ביבי, שאני יודע בדיוק איזה בדיוק, שאני מה לשים פה. עומרי, בוא רגע. עומרי, בוא שנייה. יא, איזה חבר. שיר מקסימה, אשתך? בקרוב, בקרוב. אמן, אמן. עכשיו אנחנו נישואים. כבר הצענו, פשוט. הייתה חתונה? היה לנו שלוש פעמים. אני בא לך, תזמין אותי לחתונה? אתה מחתן אותנו? אני אשמח. לבוא עם אותך, אבל לבוא עם רב. כי אני לא רב מוסמך. אבל אני אבוא ואני אבוא לחתונה, אם תזמין אותי שיר, מה אתם מצביעים בבחירות? מה שמך? עומרי. מה תצביע? אני מאוד מתלבט. בין בנט לביבי.
בנט מאוד נוטה לכיוונו, כי אני אוהב את הגישה שלו, גישה של מאוד לעבוד. זה מה ששיר אמרה. נוטל בארץ מאוד, ללכת לבעלי עסקים. שני, אופציה שנייה. מתחבט. עם ביבי, לא יודע, בנט כרגע מבחינתי זה אופציה מובילה. זה מה שהיא אמרה. אשתך, אתם באותו ראש. עשינו לכם עכשיו משחק זוגיות, לראות אם אתם מתאימים, ואתם מתאימים. יש פרס? תהיה חתונה והיא תהיה טובה. אם זה בנט, אין פרס, אבל זה פרס לכם. לא, סתם, פרס. אז סגרנו? מתי מתי החתונה? בספטמבר. אז תזמינו. אתם מתאימים, אתם תהיו זוג נפלא, תקימו בית בישראל, יש לכם שנים של אושר ועונג. תודה רבה, והנה יש לו פה את בנט אחד לשיר, לא לשיר, לשיר ול... עומרי, עומרי. ויש לכם פה את הריכוז, המחשבון, נעשה עכשיו את כל החשבון של כל מה שהיה היום. אנחנו נחשב עוד כמה שניות תוצאות סופיות, משוקללות, אמיתיות לגמרי. חכו כמה שניות, הנה זה בא, אל תלכו לשום מקום. אנחנו כאן עם תוצאות סופיות ומשוקללות, כאן ערוץ 20 משאל עם, אנחנו עם העם. תוצאות מדויקות, לא משתמעות לשני פנים. שימו לב, הראשונים הם כמו תמיד הליכוד, הפעם רק עם 25%. אחריהם תמצאו את לפיד עם 16%, העבודה של מרב מיכאלי 16%, וימינה של בנט עם 16%. אחריהם ש"ס עם 8%, סער, תקווה חדשה, 8%, מרץ 8%, וסמוטריץ' מסיים עם 3%. אני חוזר לתוצאות, רבותיי. ליכוד, 25% כאן בתל אביב. לפיד, יש עתיד, 16% כאן בתל אביב. העבודה של מרב מיכאלי, 16% כאן בתל אביב. וימינה של בנט גם עם 16% כאן בתל אביב. ויש לנו את ש"ס עם 8%, מרץ עם 8%, וסער, גדעון סער, עם 8%. מסיים את הרשימה הזאת רק עם 3%. סמוטריץ' ובן גביר, הציונות הדתית, וכך יש לנו בדיוק 100%, וכמו שאתם רואים, הפעם היה יותר, תחרות יותר קשה, הדברים יותר מאוזנים, יותר מחולקים, אבל עדיין יתרון קל לליכוד. בואו נראה מה יהיה בשבוע הבא, עם עוד תוכניות, עם עוד משאלי עם, במקומות חדשים, תשובות חדשים, אנשים חדשים, יהיו לנו תמיד. משאל עם, ערוץ 20, להתראות.